נעים מאוד, תרצה, חוקרת טבע. ממש לא מזמן חזרתי ממסע ארוך באפריקה הרחוקה. שם למדתי וחקרתי על הרגלי האכילה של החיות. יש חיות שאוכלות הרבה, ויש חיות שאוכלות מעט. חסר קצת קרם עליהם. נכון, ממש חסר קרם עליהם. אז אולי תגידי לו שחסר קרם עליהם. למה שאת לא תגידי לו שחסר קרם עליהם? ביער צריך להיות מאוד ערניים. לפתע שמענו קול בכי, יבבה עזה. אולי מישהו זקוק לעזרה? נעים מאוד, תרצה. איך אוכל לעזור לך? אריות. חיים בהודו ובאפריקה, אוכלי בשר, סמל לגבורה. הפסטיבל הבינלאומי לתיאטרון בובות בחולון, 28 ביולי עד ה-6 באוגוסט, גם לילדים וגם למבוגרים. פרטים באתר מרכז תיאטרון בובות חולון.